טוב, אז אנחנו גרים פה בחוות קשואלה, מקום נקרא. השם קשואלה זה שם כינוי של יעקב זרחי. הוא היה אחד מהלוחמים שיצאו עם שיירת הלמדי. והוא לא נהרג בקרב בלמדי, הוא חזר עם החיילים שנשארו מאחור. ואחרי כמה ימים הוא נהרג בקרב על הקסטל. אבל ככה שמענו, מישהו הציע לנו את השם קשואלה, וזה התחבר לנו כאן למקום. אם ממשיכים כאן למטה, ממש כבר מגיעים לגבעת הקרב. אז זה ככה קצת על השם. אנחנו עלינו לכאן, הקמנו כאן חווה לפני כמעט 4 שנים. עלינו שתי משפחות, מאיר ואורלי פרידלר, הם כרגע לא נמצאים. ואנחנו בן דוד, יאיר ותחייה. הגענו לכאן, זה היה יוזמה בעצם של... זה עוד אף פעם לא שמעתי. זה היה בעצם יוזמה משותפת של ראש המועצה שהיה כאן, שאול גולדשטיין. התחלנו את הרעיון כשהוא היה כאן, יחד עם שר הביטחון, שהיה אז ברק. הם היו פה בסיור באזור, ופשוט ראו, תתקן אותי, כן? תשלים את מה שאני לא יודעת. בעצם זה היה יוזמה שלהם, הם היו כאן בסיור באזור, והם ראו שהיער שהיה כאן, שנטו אותו בעצם אנשי כפר עציון בשנת 68-9, כשגוש עציון חזר, אז נטו אותו פה אנשי כפר עציון, ופשוט ראו בתצלומי אוויר, ורואים גם בפועל שלאט לאט היער ממש הולך ונכחד. פשוט הערבים מהכפרים פה באזור מגיעים כל חורף, פורטים את העצים ולא משאירים ממנו כלום, ובעצם בזה הם משתלטים לאט לאט על השטח, שזה בעצם האדמות של קק"ל. זה האדמות שהולצמן קנה אותם ב-1928, אם אני לא טועה. אדמות שלנו, שאין עליהם שום ספק, ובעצם הם באים ומשתלטים פה על השטח. אז הם הרגישו צורך שיהיה כאן משהו שבעצם ימנע את הכניסה של הערבים, וככה הגענו לרעיון של המרעה, של העדר שיהיה כאן, ויוצאים כמה פעמים ביום למרעה, ובעצם יכולים ככה להשגיח על כל השטחי מרעה שלא יהיה כניסה של ערבים. בשנים שאנחנו כאן היה, בהתחלה היה המון ניסיונות לקרות עצים וגם כניסה של הדרים של ערבים מהאזור, ואנחנו תפסנו כמה פעמים קורטים. אנחנו ישר, לא מתעסקים איתם אישית, אנחנו ישר מעבירים את זה למינהל, לצבא, למשטרה, למי שצריך, והם מטפלים בזה. אז זה ככה לאט לאט רואים ממש ירידה בכמויות של הכריתת עצים מאז שאנחנו כאן בעצם. בקיץ הקודם היה פה עוד איום שהיה, זה היה הצתות. אני לא יכולה לספור אפילו, אולי מעל קרוב ל-50 הצתות שהיו כאן ביער. פשוט מנסים לשרוף אותו, לשרוף את המקום, כאילו... פשוט להרוס את היער הזה. הצתות כאילו היו מאוד גדולות, קרוב גם לאזור, ליישוב גבעות, היה כמה פעמים... רואים מהכביש. כן, היה צריך שינוי. הם כנראה מהכביש, לא יודעת, יש להם כל מיני שיטות כבר מיומנים. כן, גם. אז זה ככה עוד סכנה שהתחילה, שלא הכרנו אותה בהתחלה, אבל... וזהו, אנחנו בהתחלה גרנו שם למטה, היה לנו אוהל צבאי קטן, הוא נמצא שם מאחור, עכשיו משמש את החיילים שבאים לפעמים לקפה או אורחים. אז התחלנו שם,
אחרי כמה חודשים עברנו לכאן, אחרי שבנינו פה את השטח של הדיר. יש לנו פה כבשים ועיזים שאנחנו מגדלים אותם לבשר, מוכרים אותם לבשר, זה זן מיוחד של עיזים. יוצאים למרעה, כן. עכשיו יש לנו כאן גידורים. יש לנו פה, התחלנו לעשות גידורים של שטחי מרעה, שיהיה לנו מרעה מושקה, שזה ככה יותר קל ויותר יעיל, כי אין כאן, המרעה פה הוא לא טוב, אין כאן כל השנה. כן. אז אנחנו מנסים להתייעל בקטע הזה, וחוץ מהעדר יש לנו פה חממות של פטל ולוחמניות. עכשיו זה לא העונה, אז אין פטל, מכרנו כבר שנתיים. זה ממש טעים. ממש אחלה. שם, עברתם אותם כשנכנסתם? ריבות לא עשיתם מזה? לא, עוד. תתחילי לעשות, אז יישאר לך כל השנה. נכון. אם הוא לא יגמור אותה. אבל יש לנו דבש, אז... בעיקרון אין לנו עובדים שקבועים. מדי פעם כשצריך, כשהיה ממש החודש העמוס של הקטיף, של הפטל, אז... אז הבאנו ככה קצת, יש לנו... יש את מאיר, הם עובדים, יאיר ומאיר עובדים בחווה, גם שומרים בחווה. דניאל הוא גם עוד מעט, נכון? לוקחים תלמידים בחיים. יש לנו כאן קבוצות של מתנדבים שמגיעים גם מישיבות פה, ממקור חיים היה, באפרת היה משהו קבוע שהיו מגיעים פעם בשבוע להתנדבות, אז זה גם ככה עזר לנו. חוץ מהעדר והחממות, אז יש לנו פה למטה, אנחנו בונים אורחן ללינות לילה, שאנחנו מקווים שזה ייפתח עוד מעט. כן, ירון יביץ לנו להתחרות איתו ככה. עם הצימרים של פרס. אז יהיה פה מקום לאירוח של קבוצות, ומקום לאירוח משפחתי, משהו יותר קטן, וגם... ככה מקום לאירועים קטנים שיהיה ברכות, שמחות קטנות בין האוהלים שם. יש משתלה? לא, זה לא משתלה. החממות הן רק לגידול הפרי. ואז כשהפרי מוכן אנחנו מוכרים אותו. עשינו מכירות ליד במרכז הגוש, היה לנו מישהו שהעברנו לו בשוק במחנה יהודה, שמכר לנו שם. כל הקטיף והאריזות אתם עושים לבד? כל הקטיף והאריזות אנחנו עושים בגדול לבד. הילדים גם? הילדים גם עוזרים בטח. אוכלים. אוכלים בעיקר. וזהו, יש את העניין הזה של בעצם לשמור על המקום. הלילה, מה קורה בלילה? אז אנחנו לא יכולים לעזוב את המקום, לא משאירים פה אף פעם לבד. בעיקר בגלל העדר, זה משהו ש... אוהבים מאוד לגנוב אותו. גם מקומות שיש להם מערכות של מצלמות ושמירה והכל, איכשהו מצליחים לגנוב, זה מאוד קל להם לגנוב, ומוכרים את זה תוך רגע ומרוויחים מזה המון כסף. אז זה ככה משהו שצריך לשמור עליו. ואז אנחנו שומרים, יאיר ומאיר שומרים, גם ביום אנחנו נמצאים ובלילה כל אחד ער לילה לילה. כן, זה לא פשוט בכלל, ואחרי זה עובדים כל היום, קשה מאוד. וכן, זה ככה העניין הכי קשה כאן מאז שעלינו, זה בעצם העניין הזה של השמירה. ארבע שנים. למה אי אפשר לקבל שמירה צבאית? אין לו כאן... הצבא אין לו כאן אפשרות, אין פה שמירה קבועה. יש את הפטרולים שהוא עושה בכל הגוש, אז הוא עובר כאן גם בתור פטרול, אבל זה... היו ניסיונות? אצלנו ברוך השם, כאילו, אי אפשר לדעת, אבל לא היה משהו בפועל כי אנחנו שומרים. אבל אנחנו יודעים, אנחנו בקשר עם המון חקלאים
שיש להם חוות ביהודה ושומרון ובכלל, ו מי שלא שומר גונבים לו. וגם אמא שמירה ואמא, נכון? אתם מחלקלים את עצמכם? אנחנו כן. עם הדברים כן, האמת היא שלוקח זמן לבנות את העדר שיש לנו כרגע, הוא לא גדול. התחלנו עם משהו קטן ואנחנו מקווים לאט לאט לגדול, אבל מה שיש לנו כרגע לא מספיק בשביל להכניס, בטח לא לקלקל שני משפחות. אז אנחנו איכשהו שורדים. לא מעוניינים להגדיל את זה? אנחנו מעוניינים. אין משהו לא. עכשיו אנחנו מקווים, זה פשוט, זה עולה המון כסף. המקום פה הוא מבחינה סטטוטורית, אנחנו יושבים על קרקעות שהן אדמות יהודים. אני אומר שסטטוטורית, מבחינת הקרקע, אנחנו נמצאים על אדמות שהן רכישות של אומנותא, קרן קיימת, אנשים אחרים, כמו שתחיה אמרה, ב-1928-7-5 וכו'. המצב גרם לזה שהיה ניתן לתת לנו פה חוזה מראה, שחוזה מראה בעצם מאפשר לנו להיות פה, לגדל את העדר ולעשות את כל מה שאנחנו עושים מבחינה חקלאית, והוא לא מאפשר מחייה, מגורים וכו'. אנחנו עכשיו עם המועצה וגם המינהל מבינים את זה שאי אפשר לשים עדר וזהו, וכאילו שהוא יחיה פה, אנחנו לא בשוויץ אנחנו חיים. אגב, זה לא משנה אם זה ביהודה ושומרון או בכל מקום אחר בארץ, כאילו הבעיה היא בעניין הזה אין גבולות. למה היה חוות בודדים? בעניין הזה אין גבולות. במובן של אריק שרון היה חוות בודדים. חוות בודדים, מערכתית היום המדינה סוגרת אותם. זאת אומרת, קשיים מאוד מאוד, זה משהו שהוא בלתי נתפס, משהו שהוא לא הגיוני בכלל. זה היה ברור, החיבור לכל השרוול, גם לירושלים, אבל גם לאזור עמק האלה ולכל הזה. זה פה, זאת אומרת, יש הרבה, זה אלפי דונמים. זה תוכניות של גבעות? כן. גבעות, בתיין ב', מה שמעבר לצד השני, כאילו של זה, גם בתיין יש לו... זאת אומרת, עד בתיין הרי הוא בתיין בית, ההמשך של הוואדי שם, הוא בעצם די לא תפוס, מה שנקרא. צוריפי קצת במורדות היותר דרומיים. כשנוסעים על הכביש לכיוון המחסום, אז אחרי בתיים בית רואים איזה כמו שטח חקלאי, סודר מאוד יפה, זה של ערבים. איפה זה, סליחה? כן, זה מתחת חיבת אבו טוען. כן. כן. יש שם רצועות, ובעיקר בוודיות. לא, זה על ההר. שהם... זה נראה לאחרונה ממש שעשו את זה. יש פה הרבה מדיניות קרקעית של הרשות הפלסטינית, מאוד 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 חזקה, והם עושים המון נטיעות, המון המון עבודות. לאורך הכביש לירושלים, אתה כל הזמן רואה איך שם רואים. בכל מקום. אני, לפני שגרנו כאן, אני עבדתי וניהלתי את רגבים, ומהכובע שם אני יכול להגיד לך שזה בכל מקום. אגב, זה לא רק ביהודה ושומרון. הרבה כסף זה ארמון. זה גם בין אלון שבות לגבעת אחיש. נכון. כל ואלעזר וראש צורים וכל האזורים האלה, זה הכל כספים אירופאים או אמריקאים. גם פה היה לא מזמן עשו כביש של ה-USA, האמריקאים, לנחלים. כן. ועל הדרך עוד כל מיני דברים. ואי אפשר למנוע את זה? זה אדמות שלהם הכל? עכשיו היא דווקא התחיל לזה איזשהו, את התנועה עד כאן וכולי, שמנסים להוציא את זה להבין מה המדיניות, מה המטרות, מה הדברים, מה זה יעזור לעשות משהו. אבל אתה יודע שיש אזורים שהם מוכרים לאנשים שלא עוסקים פה בללכת, את יודעת, היום אני יכול להגיד לכם שכשנוסעים מגוש עציון לכיוון המחסום, יכולים לדעת לספר למשפחות שלכם שמצומת גבעות וכמעט עד ג'אבה, יש הרבה זמן מהיום איזה מישהו, איזה רואה יהודי שככה מסתכל עליכם ואומר לכם על הכביש. זה לא גדול על שתי משפחות, המשימה?
כל אשר כמה תמיכה מקבלים, תדעתי, כל אשתי... אני חושב שזו אחריות קצת כבדה על שתי משפחות לכל הסיפור, זה גם בינוני ואישית. לא, א' אנחנו לא לבד, אנחנו לא לבד, יש את המועצה הזאת גושי ציון מאוד תומכת. אבל שישלחו לכם שומרים כאילו. לא יכולים לעזור לכל דבר, כאילו גם אני עברתי השבוע איזשהו ניתוח בשיניים, אז לא יכולים לשלוח מישהו שיאכיל אותי או יכין את האוכל וכו'. שיחליף אותך, כן. הדברים לא פשוטים, כאילו מבחינות לפי ההבנה שלנו. אנחנו מתמקדים במה אנחנו צריכים לעשות, ופחות במה אחרים יכולים לעשות ולעזור. אנחנו מקבלים עזרה, אנחנו מרגישים הרבה, גם חיבוק, אבל גם עזרה בסוף בפועל, כל מיני עניינים, ככל שזה יותר חשוב ברמה הביטחונית, או פחות פיקוח נפש, וזה אז אין שאלה בכלל. אבל גם בדוגמאות פשוטות, כמו הסעות לבתי ספר ביום-יום, אז זה לא משהו טריוויאלי שמועצה מגיעה ויש לנו הסעה שמגיעה עד לפה, כמעט עד לבית, אין אף אחד אחר בגושי ציון הסעה מהבית עד לבית ספר. זאת אומרת, יש כמה דברים שאיפה שאני רואה שכן עוזרים. יש הרבה מקומות, קרן קיימת יכולה להיכנס. כן. זה אני יכול לעזור. כן, יש אחריות. זאת אומרת, יש איזושהי אחריות, יש הבנה של מועצה. יש מטרה לגדול? בעיקרון, אנחנו היינו מאוד שמחים אם היו כאן עוד משפחות, כמובן, זה היה מוריד מאיתנו את העול ואת המחויבויות להיות כאן כל הזמן, אבל האישורים שיש לנו כרגע להיות כאן זה נקרא איזשהו חוות בודדים. המציאות היא לא פשוטה, המציאות הפוליטית היא לא פשוטה. אנחנו מבינים אותה, וסיכוי טוב שאנחנו נצטרך להיות כאן הרבה שנים לבד. אנחנו לא באנו בשביל להקים יישוב, ובואו להגיד אנחנו מקימים יישוב. אנחנו בתפיסה שלנו מקימים פה משהו כמו 10 יישובים, כמו גודל של אלון שבות, זאת אומרת, מבחינת הגודל של השטח שאנחנו מצליחים וארבעה ילדים, ואני, ומאיר, ועוד תינוק, ואורלי, אז מבחינת השטח זה המון. וזה כרגע המציאות, זאת אומרת, מה לעשות? אפשר להחליט שמקימים, ואז אתה, עם כל ההיבטים הפוליטיים מסביב, עם כל ההיבטים האידיאולוגיים שקיימים וכו', אני חושב שגוש עציון בעניין הזה הוא שונה מאוד, לטוב ולרע. וזה פה גם עובד ככה, זאת אומרת, גם לטוב וגם לרע, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים עכשיו שמישהו יבוא וישים אוהל פה ויבוא ויגיד אהלן וסהלן, בוא, כי יש פה איזשהו שלטון וחשוב מאוד לשמור עליו. לפעמים זה מאוד קשה. יש כאלה שבאים ומתלהבים ואומרים, יאללה, אני גם רוצה. יש משוגעים, יש לא מעט משוגעים בעולם. ישנים כמה לילות ובורחים. בניות אנחנו עושים, יש פה, יש מה שנקרא מופר, מופר זה, יש בחור של גלעד פרוינד שהוא מנהל את מופר גר בתקוע. אנחנו עושים איתם ניסוי יחד עם משרד החקלאות להביא אוכמניות לארץ, בגדול אין אוכמניות לארץ, יש כמה נקודות פה ושם זה. כשאני אומר אנחנו זה פשוט פה, אנחנו לומדים מהם המון, זה משהו שאנחנו מאוד שמחים עליו, זה משהו שמאוד מאוד מקדם אותנו, עוזר לנו, פעולות כאלה, זה מה שדיברתי על חיבוקים, כל מיני דברים קטנים כאלה, אבל שהם עושים שינוי, הביאו זנים, הביאו כרגע, זה ניסוי של 3 שנים, מביאים 4 זנים, הביאו עכשיו עוד כמה זנים, אם האוכל בא תיאבון אז כבר מביאים עוד וכבר עושים עוד איזשהו שטח ובודקים איזשהו זן שיתאים לאקלים שלנו, לאזור הזה, לאזור ההר שהוא אזור מאוד נוח מבחינת, יש בו הרבה דברים, יתרונות, יש בו שעות קור מאוד טובות לכל מיני, כמו אוכמניות שצריך בטר לפרק מבחינה חקלאית יחסית לא חם פה גם, יחסית וגם אין את הקורס מהגוש. כן, פה נגיד בכלל, פה יש עוד כמה, פה עוד יש עוד הבדלה בין הגוש לפה קצת, אנחנו ב-650 מטר, הגוש הוא ב-850, 950. יש לך שלג פה?
השנה ירד, שנה שעברה היה. עד המחסום היה. היה כיסוי לבן. היה כמה ימים של דבר. היה עד המחסום. אבל בגלל לפני שנתיים היה. כן, דווקא בשלג נחמד, בשלג אנחנו ככה תקועים כמה ימים. זמן נחמד. הכל לבן. עושים חופש לילדים. חופש לילדים. אצלנו זה חג, חג השלג. שבתות, אתם גם חייבים להחליק פה. אתם פה. בגדול אנחנו פה. לא, אנחנו פה. שרוצה שיהיה פה. אז המשפחה מגיעה לפה? סליחה? המשפחה מגיעה לפה. בהתחלה התלהבו, היו מגיעים קצת יותר. אתם רוצים לאמץ משפחה שתבוא? לשמחה. ברוך השם, שנינו ממשפחות, כולנו ממשפחות גדולות, אז מגיעים אחים, באים לבקר. אין, כי ראש השנה לא יצא מפה, אין בית כנסת, אין... אנחנו שתי משפחות, אז אנחנו מתחלקים קצת, אנחנו לא תמיד ביחד כאן. מה, שני יהודים יכולים לעשות מניין? אנחנו עושים עם שני יהודים מניין. זה אתה ואני, ואני ואתה. ושנינו ביחד, כמה זה? אז אני אגלה לך סוד. תגיד אתה אותו דבר, אז הם כבר יתפללו ואנחנו נשאר לנוח. אז אני רוצה את זה עם אחד לפעמים גם. הטריק הזה עובד אותו דבר. אבל... מה, גבעות מתפתחת. גבעות מתפתחת גם. גבעות זה בכלל. הייתם שם, להעריך. גבעות זה פרויקט שהוא פשוט נשאר עם הלשון בחוץ, כי זה באמת פרויקט מדהים. זה מטורף, אבל... הם מתרחבים גם משפחות וגם זה, אז גם יש לנו אופציות ליותר חיי... כן, שבאנו לפני 4 שנים אפילו, כבר אפשר להרגיש הבדל מאוד גדול. היו שם רק 15 משפחות. אבל יש איזו אינטראקציה איתן? אתם שייכים אליהם? אנחנו לא שייכים אליהם. מה זה משפחות? אבל לנו זה עוזר, כי כשמשעמם קצת בצהריים, אז אפשר לעלות לגן שעשועים, עכשיו יש שם ספרייה. אם שתי המשפחות צריכות לעזוב אותו, אנחנו, אתם אנחנו חיים 10 דקות מרמי לוי. צריכים להביא שומר. אין הרבה, לא סך הכל, באמת, מהבחינה הזאת... נכון, למרות שזה יותר קשה, כי אז צריך למצוא מחליף. זה המשפחה מהצד השני. אתה יודע, בשמחות מצורפים יותר, וזה, אתה יודע, זה... נראה לי שכחנו להגיד לכם דבר אחד חשוב, שזה... החווה נקראת חוות קשואלה. אני התחלתי, פספסת, לא היית... אבל למה, איך הוא הגיע למילה הזאת? לא, אבל... זה ככה, זה היה כינוי הפלמחי שלו. כן, ככה כינו אותו. קשואלה, מה שמספרת, אחותו, כן, אחותו חיה עדיין. יש לו... לא, זה אחיין. יש לו שני אחיינים שהיו כאן. מספרים שמה שהיה זה שהיה איזשהו מנהיג באפריקה, שקראו לו קשואלה. אפריקה או בדרום אמריקה? יכול להיות שאני מתבלבל בדרום אמריקה, אבל נראה לי שאמרו אפריקה, הוא פשוט היה גדול ושחום. יש הרבה יהודים רומנים שהם שחומים קצת וזה, אז הוא היה שחום, אז... הוא לא קשור. היה גדול, כן. אתה גם גדלת באזור? אנחנו, באלון שבות. באלון שבות, כן. ארבעתנו בעצם. הייתה פה תשתית כלשהי בפרט לפני שהגעתם? לא. אז אתם פיניתם, בראתם הכל? אנחנו עדיין יותר יותר לתשתיות, אנחנו עם הזמן התחברנו למים, חשבים. כאילו, אתם עשיתם פה איזה חיסוך בטח ודברים כאלה? אנחנו בחרנו מקום, הכל נעשה בשיתוף מאוד יפה ככה עם המועצה ועם המינהל האזרחי. היה פה סגן קמ"ט חקלאות בשם אוריאל הררי, יש לו היום יקב באזור עמק האלה. שהוא לקח את זה כמשימה מאוד אישית עליו להקים את הדבר הזה, ובחרנו מקומות שכבר היו בהם כריתות עצים. התלבטנו בין פה, היה שם עוד איזו נקודה שם. בסוף מכל מיני סיבות, גם תכנוניות, אתה יודע איך עשו כל מיני מהנדסי כבישים, כל מיני יועצים, כל מיני עניינים תכנוניים, בסוף הוחלט שזה יהיה כאן. דווקא אנחנו חשבנו שהיה יותר נכון לעשות את זה דווקא יותר למטה, אבל היה מסיבות קרקעיות, מסיבות שאנחנו ככה לשמור יותר. אבל זה יצא טוב, כי ככה גם גבעות, אנחנו ככה, שאחד שומר על השני. הכביש ככה גם זה, הצבא, יותר קל לו לרדת לכאן, מודעים יותר למטה, היה לו יותר מסובך. איך המועצה מצאה אתכם? אנחנו גרנו לפני כן, מה?
גרנו לפניכם באלעזר בנתיב האבות, והיה לנו שם כבשים, והיו לנו שם עיזים קצת מאחורה, בגינה מאחורה, ככה ממש בתור תחביב, יחד עם השכנים. נתנו לחלב קצת לבית. זהו, אז זה היה ממש, עשינו פינות ביתיות. אז היה תחביב זאת, זה תחביב יקר. והחיבור שלך לרגבים עוד נקבח להחלטה לפנות אליכם דווקא? כן, זה היה הרבה דברים ביחד, אנחנו גם עשינו איזה טיול בגרוזיה משפחתי שלנו. גרנו לפני זה באביגיל, עזרנו ככה בהקמה של אביגיל בשנים הראשונות שאנחנו עושים את זה, והגשנו שאנחנו יכולים עוד איזשהו משהו ככה לעשות וזה. ההורים שלנו גם ככה גדלנו איפה שאתם מכירים, אז זה די... והגשנו שאנחנו יכולים גם, בזמן שגם חזקים. גם לגדל ילדים זה נראה לנו היה... דיברנו דווקא מהטיול, או גם דרך אגב, היה לנו דווקא יכול להיות חוויה מאוד מעניינת, עונה, נכנותה גם ברמה. זה עזר לנו, נגיד הטיול, או העבודה ברגבים עזרה לנו להתגבר על הפחד של לעשות את זה. רק בזכותה זה הכל, זה הכל קורה, כאילו, זה לא... אנחנו, גם מאיר וגם אני, זה כאילו, אנחנו לא ישנים, ההתמודדות שלהם היא ההתמודדות הנראה לי, באמת, באמת הקשה. בסוף, מבחינת גידול הילדים, והסידור, והבית, בלי ריצוף, בלי... זה לא פשוט, ושירותים, לא כל אחד היה רוצה שירותי נסורת בבית. ובכלל בהתחלה בלי חשמל, היינו פה כמה חודשים, ובלי חשמל, ועם מוקב מים, והיינו תינוקת, דניאל הוא מייד אין קשואלה, הוא תוצרת זה, אבל יערה הגיעה פה ממש בתור תינוקת. ההתמודדות הזאת שהולכים רגע בין העצים ומישהו עומד שם, מישהו זר עומד שם, שזה בשוליים קיים גם היום. אני יורד מהכביש לפעמים, אני רואה אנשים מסתובבים פה בין העצים. א', אם אתה רואה להתקשר אליי, זה לא טוב. לא, תלוי איזה... תלוי איזה זה, אבל איך שאתה רואה אותי, לפעמים אני נראה קצת מוזר, רואים הרבה שיער, הוא פרוע עם זקן, או עם כובע, או כל מיני צורות, זה יכול לקרות. זה יכול להיות גם מאיר, זה יכול להיות גם מתנדב, זה יכול להיות איזה מישהו אחר. לרוב, אם תראה מישהו מהכביש, שוב, מצומת זה, ועד ג'אבה, ממש, עד ממש ג'אבה, אז יהיה אנחנו. אם לא, זה משהו... לא אמור להיות. יש... או מטיילים. יש מטיילים. חצה של שבחים זה בעיה. אבל בדרך כלל הם עוברים דרכנו ואנחנו רואים אותם. כלל, היא בעיה מדינית, היא בעיה קשה, היא בעיה בין מה נכון לבין מה רצוי למצוי, ובין כל מיני דברים שהם קצת יותר מופגבים וזה. הם אגב גם מקפידים לא לעבור בשטחי מרעה שלנו. סתם, כי יש פה יותר צבא, לא בגלל שום דבר אחר, אז הם בדרך כלל הולכים ממש בקצה כזה. אבל אנחנו מתעסקים, שוב, אני, אתה יודע, אנחנו גם מנסים לתקן משהו קטן, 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 ובזה יתרום את חלקנו. זהו, וזה שאתם באים לכאן, נגיד, זה דברים שמחזקים, בכלל, אנשים שמבקרים, יכולים להגיד לכולם, אפשר להמשיך לנסוע עוד טיפה למטה, לעשות... להקיף את דברות זה אפשרי? אנשים עושים את זה באופניים, אפשר לעשות את זה באופניים, אפשר לעשות את זה עם 4 על 4 דרך רגל. ברגל, כן, זה אפשרי, זה כיף, זה נראה אבל טיעו. כאילו זה לא שעה, זה לא טיעו שבת. לא, אבל מבחינה ביטחונית נניח? ביטחונית אני מטייל פה עם הילדים לבד, אני חמוש. יש לי עם ססר בבית, אבל זה הילדים שלי, אם אני במראה נמצא פה, אז אני קורא להם, הם יכולים לבוא לבד. מה נכון אני לא יודע, זה התחושה שאני מקבל מהצבא, אז אני סומך על המערכות מהבחינה הזאת, גם על קב"ט של הביטחון במועצה, פינצ'י ודניאל, ואנשים שם בביטחון, וגם על המח"ט, וגם שזה באמת נכון.
אני כאילו... אני מרגיש פה הרבה יותר בטוח. אני הייתי בירושלים, הייתי תקפו לשיניים וזה, אתה יודע, בירושלים אתה נוסע, אני אסתכל ימי, אני אסתכל שמאלה, אתה קצת תתחיל, אני לא יודע מאיפה יבוא לי איזה סכין, איזה משהו, אתה יודע, אתה הולך עם רמי לוי, אני גם, אני פותח את העיניים. בכלל לנסוע על הכביש, זה בכלל, לא יודע, זה נראה לי משימה בלתי אפשרית כמעט. פה אנחנו מרגישים מהבחינה הזאת מאוד שלווים. עוד רגוע. כי תראו, אתם יושבים פה 10 דקות רבע שעה, אתם כאילו... לא קורה כלום. זה... לא קורה כלום, עד שקורה משהו. כן, אבל זה בכל מקום, כאילו... אני לא אומר, שלא תבין, אנחנו לא... מאיר ואני לא ישנים בלילה. זאת אומרת, אנחנו מבינים שאנחנו לא חיים בשוויץ. אנחנו לא ישנים בלילה בשביל לשמור, ואני... לא כדאי לך לחיות בשוויץ. לא, אני לא חיים. אחוז ההתאבדויות שם גבוה. שם לא יהרגו אותך, לא הורגים שם, הם מתאבדים לבד. איפה הילדים? המתת חסד. שני הילדים הגדולים, עשירה בבית הספר, באורות עציון, זה באוסטרון, ויערה הולכת לגן באלון שבות, והשניים הקטנים איתי בבית. אני אל שנה הבאה, אנחנו מכניסים אותם לעולם לאט לאט, שלא... מה את בעצם עושה במשך היום? אני עם הילדים. כאילו, את משולבת אבל עם הילדים? פחות או יותר, אבל בעיקר... בהתחלה היה יותר, ככל שיש את הילדים זה טיפה פחות, נראה לי. גם אצל הילדים. כמה הילדים פה בכלל? ממלא. מה זה? כשאומרים כניסה אחי על מישהו פה, לפעמים זאת רק את... לא, לא. צריך להיות גבר, שומר. עם נשק. ברור. זה נגיד משהו שאנחנו מקפידים עליו, כאילו... ניסיתם לגייס קרן שתעזור עם שמירה בתשלום? יש מה שנקרא ארגון השומר יוש. יאיר היה ככה בהקמה של הארגון. יש את השומר החדש שקיים המון שנים בכל הארץ, והם לא הסכימו... מכל מיני סיבות הם לא מוכנים לשמור ביהודה ושומרון. אני מניחה שזה בגלל שהם לא רוצים להיתפס כארגון כאילו פוליטי. אז הם פשוט לא החליטו שהם לא נכנסים. אז היה צורך בעצם לחוות שנמצאות כן ב... באזורים האלה, להקים ארגון שהוא בעצם אותו דבר, רק שומר גם בכל החוות ביהודה ושומרון, ובעצם זה ממש, זה לא מספיק, אין לו מספיק מתנדבים. אבל מי שהיה לו אינטרס שאתם תשבו פה, היה צריך לדאוג שתהיה לכם עזרה. זה נכון, אבל אני מניחה שהם לא יכולים לדאוג לכל דבר, גם התקציבים של המועצה הם מוגבלים. זה אבל א' ב' כשאת יושבת לבד באיזשהו מקום. תראה, אני אגיד לך, אני מחובר לפייסבוק, זה הדבר, החיבור הכמעט הכי... חברתי לעולם, יש פה אינטרנט. יש איך, מה, על גבוהות אתם יושבים? לא, יש טלפון. יש וי-פיי. אינטרנט טלפון. וככה בגלל השומר יוש אז ככה התחלתי להיכנס לדבר הזה, אז אני רואה דברים, כן אני רואה דברים וזה, ואני אני אומר את זה ב... יש לי ביקורת, כן? יש לי ביקורת, אני לא אומר את זה, אבל אני רואה כבר הרבה דברים שיש בהם חוסרים, כאילו בפעילות, בעניים, במפגרים, בטיפול, בכל מיני דברים שהם, עזבי עכשיו אדמות, ארץ ישראל ודברים כאלה נוספים ואחרים שהם לא פחות חשובים. אבל אני אומר, אנחנו לא שם, כי פשוט, כי אם אין אני לי מי לי, זאת אומרת, אין מה לעשות, כאילו אפשר לתלות הכל ברשויות או בדברים או בזה. ואז נראה לי שאנחנו כאנשים, כעם, כקהילות, כקהילה, כהסתכלות יותר פנימית, אנחנו לא נתקדם. אנחנו חיים במדינה שהקהילה צריכה לסחוב אולי לפעמים את הממשלה, או את המדינה, או את הדברים קדימה.
וגם פה זה קורה. פה הקהילה היא זה שדחפה את, את הדבר הזה, קהילת גוש עציון. אנחנו בלי הקהילה, אנחנו מקבלים הרבה עזרה, אנחנו מקבלים הרבה תמיכה. אנשים טובים, יש אנשים מאלון שבות, אנשים מפרד ש... אנחנו תמיד חייב, אני מדברים על זה, שבאים נגיד מחליפים אותנו לפעמים בלילות שמירה. שמגיעים פעם בכמה זמן או כל מיני אנשים כזה, ואני אומר וואלה, אני לא יודע אם אני הייתי עושה דבר כזה, כאילו הבן אדם עוזב את החיים שלו, עוזב את הבית שלו, עוזב את האישה, עוזב את הילדים, עוזב עבודה, מגיע לפה ב-11 בלילה ויוצאים פה ב-5:30-6 לפנות בוקר. פעם בשבוע, פעם בחודש או פעם בשנה. מה שאתה עושה זה הרבה יותר גדול. בסדר, אבל... אנשים של לילה זרום. הוא לא יודע אם הוא היה עושה את זה. הוא היה עושה. אני אומר שא' לא הייתי מצליח לעשות את זה בלי אותם טיפלי של כל אחד של עזרה. ואני אומר, כל אחד במקומו עושה משהו... זה אנחנו ככה זרקו אותנו ל... ביחד עם עצמנו וזה, ואנחנו פה מנסים לעשות גל כמה שיותר גדול מה שאנחנו מסוגלים. כן, אנחנו... אנחנו גם... א', אפשר גם לעשות פה בלי קשר אלינו, זאת אומרת, היער הוא לא יער שלנו, יער זה קרן קיימת. נחמד להיות איתכם, נראה. ואנחנו... לא, אני רק אומר, אפשר גם איתנו בשמחה. אנחנו... בדרך כלל זה יותר קל בקיץ, למשל, זה טבעי. בדרך כלל יותר קל לרווקים, כי זה יותר קשה לנשים, אבל לא קל לנו תמיד לאורחים. מקלחות, יש כל מיני דברים, קר, גם לפעמים לא נעים, וגם הרצפה, מי שלא רגיל, יש לו... יש כמה דברים שאני אחרי 4 שנים קצת קשה לי להבין, אבל שאני מבין באמת, כאילו שזה... אז אני אומר שזה גם קשה, אבל אנחנו פה עושים חן ללינות לילה. בכלל, לשבתות, אנחנו הולכים לקונספט כזה של כמה שיותר טבעי, כמה שנסות. ככה יהיה פה כמה אוהלים טיפיים משפחתיים גם, שמשפחות יכולים להגיע, גם פחות אירוע של משפחה גדולה אחת כזה ביחד. עם אוהלים גדולים ללינות שטח, עם אוהל כזה מטבח ובית כנסת וחדר אוכל או איזשהו משהו כזה, וגם מתחמים פרטיים. חוץ מזה יהיה אזורים של מי שבא עם אוהל, יכול לבוא לשים אוהל, אנחנו... מה עם עירוב? עירוב אנחנו מטפלים בזה, זה אנחנו רוצים בקיץ, זאת אומרת, א' ניסן זה הדדליין שלנו להתחיל משהו. גם גוש עציון, אנחנו עדיין בגוש עציון, גם קצת פחות גבוהים, אבל אז גם ככה זה הזמן שבו תכלס אפשר באמת כבר לתת החוצה אולי עם אוהל או משהו וזה. ואני מקווה שנצליח גם לעשות אירוע. טוב, חברים. כן. היינו רוצים להישאר פה. אתם מוזמנים. מוזמנים להישאר שבת. יש פילה פנויה. תודה רבה. יש מיטה